הפודקאסט של משה פבריקנט. היה את הבחור, המילואימניק... לכלא. ש... כן, לא, מה? לכלא. אתה מדבר על <אז> הבן אדם עצמו. גם המילואימניק וגם זה. אוקיי. ויאיר גולן. אני רוצה שאנחנו ניגע בזה, כי זה הכל מתקשר באיזשהו מקום, אוקיי? אותו בחור. שבא ובעצם עשה מין סוג של סרטון סופר ויראלי, בא ואתנה כזה לראש הממשלה, אם עכשיו, אני אעשה פרפרזה מאוד פשוטה, אם עכשיו אתה לא תכניס אותנו לרפיח, א' ב' וג', אנחנו נעמוד עכשיו ולא נעשה וזה, ויאיר גולן, אני רוצה גם להראות כמה סרטונים שלו, ברשותך כמובן. בוודאי. בואו ננסה להראות בוודא. את זה. אוקיי. Okay. הנה, חבר הכנסת אלמוג כהן, פנה ליועמ"שית לפתוח בחקירה מיידית כנגד יושב ראש מפלגת העבודה, יאיר גולן, בעוון המרדה בזמן מלחמה. כן, אז מה יש לך להגיד בנוגע לנושאים הללו ש... אני כל חיי גדלתי במערכות, אוקיי? ב-7 באוקטובר, הנה נאמר את זה כאן, יצאנו להגן על שכונה שחלקה הגדול מורכבת מאחינו יוצאי ברית המועצות. אנשים מבוגרים, שלא חטאו בשום דבר, ויצאנו להציל את חייהם במחיר של חיינו גם. מה שעושה האיש חסר האחריות הזה, ודומיו, יאיר גולן ודומיו, שמכניסים את הפוליטיקה לצבא, היא, היא, הקטליזטור העיקרי שהביאה עלינו את אסון השביעי באוקטובר. למה? מהסיבה מה הפשוטה. אני מכיר את האויב, האויב לא טיפש. אני מכבד את האויב, האויב חכם. וכאשר בשביעי באוקטובר הם נכנסו פנימה, זה כאשר הם ידעו שהם חשדו וחששו והאמינו שאין פר... צבא. כי אמרו, לא נתקוף באיראן. ואמרו, לא נשרת בממ. ואמרו, לא נשרת בסייבר, ולכן אני אומר פה בצורה ברורה ואיננה משמעת לשני פנים. אגב, החייל הזה הוא גם אמר משהו שמבחינה חוקית, הוא, הוא לא באותו לבל של סרבנות, כי הוא אמר, אני מקשיב להוראות הממשלה. החוק מכפיף את הצבא, למי? לא לרמטכ"ל, כי אחרת היינו דיקטטורה צבאית. הוא מכפיף את, את הצבא לממשלה ולעומד בראשה. ועדיין האמירות שלו מאוד חמורות והוא צריך לשלם עליהן. ביחד עם זאת. בכלא. אין, אצלי אין משחקים, אני לא אני מכיר מבין, משהו אני אחר, מבין. אני לא מכיר משהו אחר. לבוא ולומר לאויבים שלי, המדינה הזו חלשה, תתקפו עכשיו, אני לא מוכן לקבל בשום פנים ואופן. ומעולם לא, לא חשבתי לרגע, לרגע לערב את הנושא הזה, את הצבא בנושאים הללו. <ע encounters> אז, אז יאיר גולן פה טוען, הניסיון של מכונת הרעל ושופריו של ראש הממשלה הכושל בהיסטוריה להדביק לי קריאה לסרבנות היא לא פחות ממניפולציה זוע... זולה. אנחנו קוראים למחאה אזרחית בלתי אמימה, גדולה, רחבה ורציפה שתביא להחלפת הממשלה, לבחירות להחזרת החטופים, להשארת הפליטים לביתם וסיום המלחמה להישרדות שלטון נתניהו. בוא נדבר על זה רגע. תולים את הכל בראש הממשלה נתניהו. אז אני רוצה לומר פה משהו. אני לא שופר של נתניהו. ומעל ראש הממשלה, מה נמצא? המדינה. המדינה היא מעל ראש הממשלה. זה קצת מזכיר לי מה שהם עושים סיפור על uh, משפחה שגרה בתוך וילה מפוארת בג'ונגל, ואז אחד האחים לא מרוצה ממשהו שהוא מאוד חשוב לו. סתם דוגמה, אומרים לו שהשבת הזאת, אפשר לא לשמור שבת, אוקיי? Okay, סתם דוגמה. אז הוא אומר, אה, אתם ככה עושים לי? אין בעיה. לוקח... אה, אה, מזרונים, צמיחות, כריות, זה מתחיל להרחיק את הבית. מבעיר את הבית על יושביו. הווילה באמצע הג'ונגל בוערת. אנשים נשרפים חיים בפנים. והוא מה אומר? לא, אמרתי לכם, ואז עם אחים לנשק אני מדבר, כמובן במקרה הזה, ואז הם כאילו עומד בחוץ עם רובה מים כזה ועושה... אבל בואו, רגע. משמרץ מים. לא, לא שטורפים את הביתה על לא משנה מה. יש פעם אחת שמזרבים פקודה. בלתי חוקית בעליל. אם אני אומר ללוחם שלי, אתה את הילדה הזאת בין כוונות, אתה מזהה אותה, שמלה שחורה, קוקיות ורודות, תירה בה. היא לא חמושה, היא חפה מפשע, רשאים לסרב פקודה. זהו. פה ונתחיל ונגמר. אבל רגע, עכשיו שאלה בנוגע לעניין הזה של הסירוב פקודה, כן, אבל כאשר הרמטכ"ל עצמו סירף פקודה לתוכנית רפיח, איך אתה מסתכל על העניין הזה? כלומר, אם אנחנו דיברנו עכשיו על עניין הסירוב פקודה... אה, יש לך שאלות <laughs> טובות. <laughs> אני מנסה, <laughs> מה אני אעשה? שאלות קשות מאוד. <laughs> זה נושא מאוד מורכב, אני שאתה מאמין. שואל. אה, אני חושב שהרמטכ"ל, עצם זה שהוא בכלל חושב שיש לו זכות מוסרית להישאר בתפקיד, אחרי שהופקרנו למות בשביעי באוקטובר, כי הצבא לא היה. אני בשעה שבע שלושים בערך, טוס מינוס, אל תתפוס אותי על הדקה. התקשרתי לשר הביטחון, אמרתי לו איפה הצבא, אנחנו פה מתים פה בערימות ואני מדבר איתו. ומצד ימין שלי, אני לא אומר את שלמו של מי, מצד ימין שלי הראש. עם כדור, שפוך לידי, חבר שלי, חבר שלי שהוא נהרג גם עם בוקסר וגופייה וכפכפים, אני לא אומר את שמו כדי לפגוע במשפחתו. מטורף, באמת מטורף. והבנתי מה קורה ואני שומע בקשר את כל הבלגן, אז אני אומר לו איפה הצבא, מה, מה, מה קורה פה חבר'ה? אנחנו לבד, אנחנו עם אקדחים, הם עם קלאצ'ים, פיק, RPG, רימונים, מה לא היה להם? לא הגיע הצבא, ואני חושב שאם הרמטכ"ל הזה בכלל יש לו, חושב שיש לו זכות מוסרית, להעיף את עופר וינטר, למנות את מפקד זירת עזה ב-8200. זה שהסימנים המעידים באותו לילה, הוא, הוא היה צריך להפוך את השורה, להגיד חבר'ה, הם יכולים לתקוף אותנו פה, הם יכולים ליצור אחרי ילדים, תהפכו... הוא, הוא, הוא קידם אותו. אתה מדבר על שלומי מוציא. בינדר. שלומי בינדר הוא ראש אגף מבצעים. כן, אבל בשעבר. הוא הולך להיות ראש אמ"ן. הוא הולך להיות ראש אמ"ן, הוא ראש אגף מבצעים לשעבר, כן. הוא גם צריך ללכת הביתה. אני רוצה שאנחנו נמשיך להגיב כמובן לדברים הללו, כן? בואו נראה, בואו נראה. בזמן שריקלין סגל ומעודדי ההמרדה בערוצי התעמולה של נתניהו טינפו והסיתו נגד הקיבוצים, תושבי הקיבוצים נטבחו ונאנסו באכזריות שאין כדוגמתה. כן, עכשיו בערוץ 14 גם סוחרים בדמם, בזמן שיקיריהם של הנרצחים עדיין מתאבלים על אובד, אובדן חייהם ו-125 חטופים וחטופות נמקים בשבי בש, בש, בש חמאס, אין תחתית ואין בושה למכונת רעל. אתה יודע מה? אני ציפיתי ממנו, מי שהוא... כן. אוקיי. לא, לא, תמשיך. מי שהוא יצא להילחם בשביעי באוקטובר, הרי הוא הלך להציל את הבן של עיתונאי ארץ ניר גונטאז' מהנובה. אני לא הלכתי להציל בן של חבר, הלכתי להציל חיים. וציפיתי ממנו לבוא ולהגיד, ואגב, הייתה לו פה הזדמנות פז. לבוא ולהגיד, חבר'ה, יש ויכוחים, היו ויכוחים, יהיו ויכוחים, אנחנו כולנו ישראלים כאלה שמתווכח עוד הרבה, ללא ספק. לא מכניסים את זה יותר, תעצרו. בואו נבוא באחדות, ביחד ננצח, כי זה לא סלוגן, לא ביחד אנחנו נפסיד. אני אומר את זה בפה מלא. והוא פשוט מאכזב, אין לי מילה אחרת, זה בעצם שהיה סגן רמטכ"ל במדינת ישראל. זה עצוב, עצוב לי, עצוב לי. עוד דבר אחד נראה לי מחבר הכנסת יאיר גולן בעניין הזה, כן, ואנחנו נמשיך לתגובות נוספות בעניין הסרבנות. הנה, אנחנו רואים כאן אותו לפני כמספר חודשים. אני ראיינתי אותו בלי קשר, כן, לתוכנית כבר לפני, לפני אוקטובר, כן, לפני שביעי באוקטובר. אנחנו חייבים במאבק לעלות שלב. לשלב הבא, מרי אזרחי רחב וטוב. במה זה מתבטא? שירות מילואים, תחזור לסיפור הזה, לא נשרת. פלשבים, לא להוריד מעל הפרק. תשלומים שהם לא מס הכנסה, שאנחנו כן שולטים בהם, כמו ארנונות, כמו אגרות למיניהם, צריך להפסיק לשלם. ואז הממשלה תבין שאי אפשר בלי שיתוף פעולה אזרחית. אנחנו... אבל אז יאיר גולן מגיע אליי לתוכנית ואומר לי, תשמע, ראיתי את מה שפורסם עליי, ואוקיי, okay, בשביעי באוקטובר, או כשיהיה אירוע רציני בו, אמר את זה אצלי בתוכנית, אנחנו נבוא ונתאגד למען החינו. כלומר, אתה מבין? אז איך אתה מסתכל עדיין על הקריאות האלה? ו... אתה זוכר מקודם את הדוגמה שהבאתי לך על אותו אחד שהבעיר את הבית על יושביו, באמת, באמזון. ואז עמד בחוץ עם, עם, עם רובי מים והשפריץ על הבית שהוא בוער? זה בדיוק אותו דבר. אני אשאל אותך שאלה, משה. בטח. אני לא יודע, אני <אף> ואתה אנשים לא דתיים, אז אפשר לדבר. אני <אף> אשאל אותך שאלה. מחר בבוקר ממשלת ישראל מחליטה, לא מיישבים את גוש קטיף. לא חוזרים לגוש קטיף. <אף> אני אגב חושב, דעתי, אינני אדם דתי, לא עניין דתי זה עני זה המחיר היחיד שאתה יכול לקחת מהם וייזכר דורות קדימה, אחרת עוד עשר, עוד חמש עשרה, עוד מאה שנה, ישחטו פה עוד פעם ילדים. תחשוב שהחבר'ה שחושבים שצריך לשבת גוש קטיף, יגידו כמוהו, אין מילואים. אגב, היום זה חבר'ה שיוצאים ויושבים ביחידות מאוד מסווגות, מאוד חשובות, בגדודים, בגולני, הם נמצאים בכל מקום. לא ספק. איפה אנחנו נחיה? זה המקום שאנחנו רוצים לחיות בו? זה מראה חולשה. בדיוק. ואתה נגיד סתם אמרת לי גם לפני השידור שהמנטור שלך זה דוקטור מרדכי קידר, אז בסופו של יום חולשה להראות במזרח התיכון זה מתכון לדיזסטר מה שנקרא. בדיוק. פה? בסוואנה? באחו? בג'ונגל בג כשיש חיה פצוע אתה יודע מה קורה? מה קורה? הרי איך הטורף יודע שיש חיה שעומדת למות? מדממת אני מניח או מה בדיוק? לא. נשארים. Mm -hmm. כשהאריה רואה נשרים חגיים, הוא מבין שבאזור שבו הם חגים, יש חיה פצועה. כי לנשר יש אה, אה, חוש ראיה יוצא דופן. כן. Okay. או, כשהתחיל הסרבנות, הנשרים החלו לחוג מעלינו. Mm -hmm. אז בא החמאס ותקף. עכשיו, שלא יספר לי סיפורים, הכלומניק הזה, הבושה וחרפה הזה, שמסכן עוד פעם ילדים. הנה, אני אומר לך, אני אגיע. אם צריך, אני אגיע עוד אלף פעם, אם צריך למות ולחיות, אני אמות ולחיה אלף פעם בשביל כל אחד מהאחים שלי. ימין, שמאל, מרץ, לא מעניין אותי, זה האח שלי. אבל מה הוא עושה? מה אתה עושה? מה אתה, למה אתה מסכן את הילדים שלנו? האיש הזה צריך להיות בכלא, כי הוא מסכן את ביטחונה של מדינת ישראל, וכל מי שמכניס פוליטיקה לצבא צריך להיות בכלא, כי אם... שנה אחרי ההתנתקות, מה היה מלחמת לבנון השנייה? Mm -hmm. תאר לך שכל מי שפונה מגוש היה אומר שהוא לא מגיע לצבא, מה קורה לנו פה? או כל מי שלא הסכים עם ההתנתקות, מה קורה לנו פה? אסון טוטאלי. היינו מושמדים, היינו מושמדים! והאנשים האלה בסוף יביאו להשמדתה של מדינת ישראל, הם אנשים מסוכנים. אז הראינו את הסרטון לפני כן של באמת אותו יאיר גולן שהיה אצלנו בתוכנית כאן דרך ינון מגל, אז תודה רבה ינון. ובלי קשר, יש פה את עמית סגל, שאני אשמח שגם נגיב אליו, כן? בנו של ראש הממשלה שמעודד סרבנות, מגעיל. יושב ראש העבודה מעוד שלושה ימים וסגן הרמטכ"ל במיל קורא להפיכה צבאית, מגעיל לא, פר... לא, פח... לא, פח... לא פחות, כן? אבל גם הוא אומר שבנו של ראש הממשלה אמר את זה. תשמע, אין אצלי, אין לי ברקסים, אין לי שריר בפה ואני לא רואה אף אחד ממטר. כל מי שנוגע ומכניס פוליטיקה לצבא, הוא כפי שמיצגל רשם. הוא רשם את זה בצורה ברורה. זה בזוי ושפל. ומי שצריך להיכנס לכלא, צריך להיכנס גם לכלא על הדברים האלה. חבר'ס, במידה ונהנתם מחלק הפודקאסט הזה, אתם יכולים לחוץ כאן בשביל לראות עוד חלקי פודקאסט. במידה ואתם רוצים לראות את הפודקאסט במלוא הפודקאסט השלם, זה כאן. יאללה.